לפני יותר מ-2,000 שנה, מתוך לב ליבו של המדבר הערבי הגדול, דרך כוכבה של הממלכה הנבטית. עד היום לא נתגלה אף מסמך נבטי מקורי שיפתור את התעלומה הגדולה האופפת את סיפורם של אדוני המדבר. דבר אחד אנחנו יודעים בוודאות, במשך מאות שנים הם ורק הם צלחו את אוקיינוס המדבריות של חצי האי ערב כדי להוליך בשיירות גמלים ענקיות את צמחי הקטורת מהם הפיקו את הבשמים, הזהב של העולם העתיק. נמל עזה היה היעד הסופי של מסעם. כאן חיכו להם היוונים ואחר כך הרומאים כדי לשלם להם הון עתק עבור הבשמים, ומסיפון אוניותיהם המתרחקות לראות את השיירות הנבטיות פונות לאחור ונעלמות אל תוך המדבר הגדול. טעם הקיום של הממלכה הנבטית היה מסע השיירות בדרכי המדבר. לימים תיקרן הדרכים אלו דרכי הבשמים. בשמים, אגב, זה לא בשמים לנשות העשירים באירופה או ברומא, אלא גם קטורת לבתי המקדש השונים. כשזה מגיע לבשמים וכשזה מגיע לתבלינים אקזוטיים, השאלה היא מה ההיגיון, או איך אנשים היו מוכנים להשקיע כזאת השקעה עצומה, היא פשוט לא רלוונטית. אין שום קשר בין הצורך האמיתי בחומר הזה לבין הרצון והנכונות להוציא מיליונים כדי להשיג אותו. אף טקס דתי בעולם העתיק לא יכול היה להתקיים מבלי הקטורת שהופקה מצמחי המור והלבונה. אבל אפילו הנבטים לא ידעו את סוד גידולם והפקתם של הצמחים. לא יותר מ-3,000 משפחות בכל העולם ידעו את הסוד, שמרו אותו בקנאות והעבירו אותו בירושה. אבל רק לנבטים היה את הידע לנוע בדרכי המדבר אותם סימנו באבנים. לא היה להם צורך לסלול לדרכיהם, רק לסמן אותם בסימונים שרק הם ידעו את מיקומם. אם אתה לא תדע איפה יש פה מים, אתה תמות תוך יומיים. ההמצאה הגאונית של חציבת בורות מים מסתרים במרחקים קצובים אפשרה לנבטי לא רק להשתחרר מהתלות במי מעיינות נאות המדבר, אלא למעשה להמשיך ולהחזיק באופן בלעדי את סוד קיום שיירות הבשמים. הם אוספים את מי הגשמים אל תוך בורות שאותם הם מטייחים, בורות גדולים. המים נכנסו לבורות דרך פתח אחד שהוסבה על ידי שיחים ואבנים. על בור נקרות הם בנו בית שלם אך ורק כדי לאספות אותו. גם חדי עין לא יכלו לדעת איפה יש בורות כאלה. הם ידעו היכן לאתר את מקורות המים שלהם, הם ידעו היכן לחצוב את מאגרי המים. כדי שהמים לא יחלחלו דרך הבור, הם סרקו את קירותיו במסרק ברזל רב שיניים, כדי שהטיח ששמו יוחז טוב יותר בקטלים. חריצים אלו הם סימן העיקר של הארכיטקטורה הנבטית. מה שהוא עשה בימיו, כיצד הוא הביא את המים לבורות ושמר עליהם, זה בלתי שגרתי. עד שפת המדבר, הנבטים החזיקו את המסחר הזה, לא גילו לאיש איפה הם עוברים, איך הם עוברים, וכמובן שבמדבר הרחוק, מפטרה ודרומה, אף אחד גם לא יעז בכלל לחשוב להיכנס אליו. אלף וחמש מאות קילומטרים עד שאתה מתחיל לגעת באזורי גידול הבשמים. הירונימוס מקרדיה ראה את הנבטים וכתב: הנבטים לא זורעים זרע, הם לא נוטעים עץ, לא בונים בית ולא שותים יין. ואם יימצא אחד מהם שעוסק הדברים האלו, דתו למות. הם שומרים בקנאות על מנהגים אלו, הוא מספר, כי הם מאמינים שמי שאינו מקיים אותם עשוי להיכנע בקלות למצוות בני האדם החזקים ממנו. לחשוב על 1,000 גמלים שחוצים את המישור החלות הזה. לא יום, לא יומיים, לא 10 ימים, אלא חודשיים וחצי עד שמגיעים לכאן. חודשיים וחצי מהאזור של מוסקת, חצר מוות, בדרום חצי הערה, עד שמגיעים בכלל לגבול הירדני. מכאן זה עניין שבערך יום וחצי
יום וחצי של הליכה, אולי יומיים הליכה לפטרה. פטרה רחוקה מהדרכים הראשיות של העולם. היא התחילה את החשיבותה בעיני הנבטים ביותה מקור מסתור שלהם כשהם עוד היו נבדים לגמרי. והגדולה שלה הייתה בכך שהגישה אל תוך העמק של פטרה היא דרך נקי קצר שמאפשר שליטה. אי אפשר להתפרץ לפטרה. כל אחד בקלות יכול לעצור אפילו צבא שלם. אמנם פטרה החלה כמקום מסתור לנבטים, אך עם הזמן הפכה לבירת ממלכתם. עיר קברים ענקית, כל כולה חצובה בסלע. הקברים הנבטים הם כה מפוארים, עד כי החוקרים הראשונים חשבו אותם בטעות למקדשים עתיקים, והבדואים המקומיים לבתי אוצר מחושפים. בנוסף לתפקידם הדתי, שימשו המקדשים המפוארים של פטרה גם כבנקים בהם הוחלפו והופקדו הכספים הרבים שצברו הנבטים מסחר שיירות הבשמים. בסופו של דבר, ההתעשרות הביאה לכך שהם הפסיקו את חיי הנבדות ועברו להתיישבות בערי קבע כדי להתגונן ולשמור על העושר והקניין שצברו. התנועה הגדולה הזאת התנגזה דרך האתר הזה עבדת. זו הייתה אחת התחנות הגדולות ביותר בממלכה הנבטית. בעבדת בנו הנבטים מחנה צבא גדול שהכיל עד 2,000 חיילים. מיקומה של עבדת נבחר בקפדנות כדי שתראה מרחוק ותשמש כמגדלור למוליכי השיירות. מספרן הגדול של כותרות נבטיות טיפוסיות במקדש עובדת מסיר כל ספק בדבר זהות בוני המקדש. כלי החרס הנבטים המיוחדים שנמצאו בעובדת מעלים שאלה מרכזית לגבי אורח חייהם. When you are nomadic, you don't need ceramic because it breaks. Every jump of the camel it breaks. And so how come that they became number one in the world experts in pottery? הדבר המרגש ביותר בעבודה שלי כאן היה גילוי בית היוצר הנבטי. והיוצר הנבטי היה כל כך טוב שהוא ידע לצרוף את הכלים שלו בדייקנות כזאת שהוא לא יצר פסולת. זה אנשים שאהבו לחיות, אהבו לאכול, אהבו לשפוט. הנבטים הפכו את צבירת הכסף לאידיאולוגיה. הם היו נודדים לכל דבר, ואז בא המפגש שלהם עם התרבויות הזרות, עם הצרכים גם, כן? ואז לאט לאט הם התחילו לזרוע זרע, לטעת עצים, לבנות בתים, והם ידעו לבנות בתים ולשתות יין. ברגע שהתחלת לשתות יין, חדלת להיות נודד. בסופו של דבר, הרומאים סיפחו אותם, שללו מהם את חירותם, לקחו מהם את עצם טעם קיומם לאור דרכי הבשמים, אך לא הצליחו להכניע את הנבטים, שיפנו את גאוניותם במציאת מים והגירתם לפיתוח החקלאות במדבר. הם המשיכו לשרוד כבני מדבר גאים עוד מספר מאות שנים, ואולי העדויות האילמות שהותירו אחריהם מוכיחות שלמעשה מעולם אף אחד לא יכול היה להם לאדוני המדבר. אתה רוצה להבין את הסיפור? לך לנגב.